כן, אני אתחיל לשדר ביוט. מה זה אתחיל? אני גם וגם. זה המטרה שלי. אז נראה, אני יודע. שלום חברים, מה העניינים? בסרטון הזה... מה עולה חברים? מה העניינים? נו מרסי כאן, ובסרטון הזה... מה עם חברים? מה שלומכם? מה עולה חברים שלי? מה העניינים? בוקר טוב חברים שלי ושבוע טוב. שלום חברים, מה העניינים? מה שלומכם חברים? מה העניינים? עולה חברים. מה עולה חברים? מה העניינים? מה שלומכם? איך אתם היום? עולה חברים, מה העניינים? מה שלומכם? עולה חברים, מה העניינים? מה עולה חברים? מה העניינים? מה שלומכם? איך אתם? הכל טוב? All these voices in my head get loud. I wish that I could shut them out. I'm sorry that I let you down. Let you down. Yeah. Yeah, I guess I'm a disappointment. Doing everything I can, I don't wanna make you disappointed. It's annoying. I just wanna make you feel like everything I do is never trying to make an issue for you. But I guess the more you thought about everything, you were never wrong in the first place, right? Well, I'ma just ignore you, walk towards you with my head down, looking at the ground. I'm embarrassed for you, paranoia. What did I do wrong this time? That parents for you, very loyal. Should I have my back, but you put a knife in it down my hands and pull. What else should I carry for? פשוט איזה ניצנים אותי. אני עושה, חברים, אני עושה מה שאני מאמין בו. וואלה חברים, תודה רבה לכם. באמת פיגרו, אני חייבת לומר אם את השם נכון, אז באמת תודה רבה לך, המון תודה אחי, תודה. Like this we can't, so I guess I'ma have to leave. Please don't come after me. Such wanna be alone right now. I don't wanna think at all. Just go ahead, go and drink it up. Cause we both know you're gonna call tomorrow. Like there's nothing wrong, that's what you always do. I feel like every time I really talk to you, you're in an awful mood. What else can I offer you? Cause there is nothing left, I give it all to you. Right now, I wish that I could say I'm proud. I'm sorry that I הנה פדרו פלש עוד פעם, איזה אח פדרו, איזה גבר. תודה תודה פדרו יאח, תודה מלך, מלך עולם אתה. עוד פעם פדרו פולש אליי שאני משחק ליג אוף לג'נדס. וואו. שלום חברים, מה העניינים? קודם כל, נעים מאוד, קוראים לי אמין, אני בן 30, פלוס 2, מהצפון הרחוק. קצת אני הולך לספר קצת על עצמי, על ההרפתקה שהייתה לי בשנה וחצי האחרונות. קודם כל חברים, התחלתי לעשות לייבים בערך לפני שנה וחצי בפלטפורמת מיקסר, אם מישהו מכיר, זכרה לברכה, של חברת מייקרוסופט. אחרי זה עברתי לטוויץ', שהייתי שם בערך איזה משהו כמו 6 חודשים. לא הלך לכל כך, לא ראיתי שם התקדמות משמעותית. אני הייתי עושה לייבים כל יום, משקיע הרבה, משנה המון דברים, לומד המון המון דברים, השקעתי באמת הרבה זמן. לא ראיתי התייעלות אצלי. בסוף החלטתי באמת להגיע ליעד קהל הישראלי, לנסות להתקדם שם. כרגע אני רואה שכבר הגעתי ל-1,000 סאבים פלוס, 1,130 סאבים, אם לא ספציפי. קודם כל זה באמת הכל בזכותכם. אין ספק חברים, באמת תודה רבה לכם, זה לא מובן מאליו. אז בעיקרון אני מקיים הגרלה. הגרלה הזאת תהיה על Battle Pass של Warzone, Call of Duty. כדי להיכנס לגרלה צריך לעשות שלושה דברים. אחד, לעשות לייק, סאב, ושיתוף באיזשהו פלטפורמה שאתם משתמשים בה,
טיק טוק, אינסטגרם, יוטיוב, איפה שלא בא לכם, טוויטר, לא משלוח פת לי, עיקר שלפרסם אותי כמה שיותר, ככה אני מקבל חשיפה, ואתם מקבלים משהו בתמורה, משהו סמלי בתמורה. ההגרלה תתבצע אצלי בערוץ היוטיוב, כדי להיכנס להגרלה צריך לרשום את הפקודה רפל, אני אדריך את האנשים איך לעשות את זה, מישהו נכנס אצלי ללייב, וההגרלה תתקיים בעוד שבועיים בערך מתחילת מעלת הסרטון הזה. חברים, אני באמת מקווה שנהניתי מהסרטון הזה, סרטון ייחודי כזה שהגעתי לאלף סאבים, והכל בזכותכם. עוד פעם, תודה רבה לכם, זה לא מובן מאליו, מעריך את כולכם ואוהב אתכם אחד אחד, תודה רבה לכם וניפגש בלייב הבא.